לילך נגיד, הפרויקטורית של העיר העתיקה בבאר שבע, לשבוע שימור בבאר שבע, ספרי לנו. העיר העתיקה בבאר שבע נמצאת בתקופה היסטורית של בתנופה והתחדשות שמוביל ראש העיר רוביק דנילוביץ'. אנחנו גאים להיות בתקופה הזאת וצריך לשמור על כל המבנים המיוחדים ועל הרחובות הקסומים ועל הריחות והטעמים והסיפורים שיש לנו כאן בעיר העתיקה בבאר שבע. יחד עם זאת צריך להיות יצירתיים וחרוצים כדי לקדם ולהמשיך לקדם עוד יוזמות בעיר העתיקה. תודה לילך נגיד, מנהלת פרויקטורית העיר העתיקה בבאר שבע. תודה לך. תודה רבה.